אנחנו מנסים להבין, ממשלת ישראל היקרה, מה בעצם קורה, למה אנחנו שומעים כל הזמן כמה ערוצים, כמה קולות, זה לא כל כך פשוט לנו האזרחים. בואו ננסה להבין מה קורה כאן. יש כאן ממשלה שנבחרה, סיפרו לנו 64 מנדטים, ממשלה הומוגנית, ממשלה פשוטה מאוד, עם קווים מאוד מאוד ברורים בכל הנושאים, ומאז שאמרו לנו את זה, הכאוס והבלגן חוגג ובגדול. כן, זה התחיל עם נושא ההתיישבות, כל מיני מקומות יישוב חדשים, שכמה שרים בממשלה מספרים לנו שהם יישארו כאן, נרוץ על הגבעות, נהיה כאן לעולמי עד, ובינתיים שרים אחרים נותנים את ההוראה לפנות אותם. זה ממשיך עם מערכת המשפט, כאשר ראש הממשלה אומר, פסקת התגברות לא תהיה כאן, והנה אנחנו שומעים שרים שאומרים, פסקת ההתגברות עדיין על השולחן. אז בלי להיכנס לתוך הפרטי הפרטים של הנושאים, ויש מה לדון בהם, אנא מכן, ממשלת ישראל היקרה. 64 מנדטים שמהווים למעלה משני מיליון אנשים בחרו בכם כדי שתהיו ברורים, כדי שתהיה לכם אג'נדה אחת ברורה אל מול עם ישראל. זה לא פשוט לקום בבוקר ולשמוע מתוך הממשלה, חוץ ממה שקורה באופוזיציה, כמה קולות, כמה ערוצים, כמה דרכים שבהם אנחנו הולכים. אנא מכם, במקום לצאת לתקשורת ולהתבטא בכל מיני ביטויים שאתם לא יודעים ולא יכולים לעמוד מאחוריהם, שבו בתוך החדרים, תסגרו את הדברים, תדעו לאן אתם מוליכים את המדינה ואת העם היקרים לנו כל כך, ואז תבואו אלינו בכבוד רב ותגידו לנו לאן האג'נדה הולכת, לאן הרוח נושבת ולאן מדינת ישראל מתקדמת מכאן.